מה נשמע? אני בדיוק אכלתי ארוחת צהריים באיזו עיירה שקוראים לה נברטה, ועכשיו אני בדרך לעיירה שקוראים לה נחרה, ששם אני אלך לישון. כמו שאתם רואים, גם מלפנים וגם מאחור אני די לבד, כי גם יצאתי מאוחר וגם זה כבר שלב כזה שמתרחקים הפערים אחד מהשני. אמצע היום כזה. הנה מטיילים. נראה לי עוד איזה שעתיים אני אגיע לאן שאני צריך לישון, ושם אני אצלם גם את העיר. ביי לבינתיים.